להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת שבת שלום, אני הולך לתפילה. הכל בסדר? כן, כן. הייתי איתך מסתובב, התנענע, יכול להיות ששכחת שאין ארבעת המינים, כי שבת יש תפילה רגילה. מה פתאום תפילה רגילה? יש ריקודים, שמחה, לרוקד, ושמחת בחגך. מודים לשמחה לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי שבאמצע סוכות. טוב, מה בעצם עושים בשבת הזאת לכבוד סוכות? ארבעת המינים לא נוטלים בשבת. סוכה, אנחנו לא עושים בה שום פעולה מיוחדת מעבר לאכילה או שינה. אבל יש עוד מצווה שאפשר ואף רצוי לקיים בשבת, וזו מצוות השמחה. ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך, לשמוח עם המעגל הקרוב שסביבנו. לא בטוח שכולנו קיימנו את המצווה הזאת עד עכשיו. ביום הראשון מתרגלים לסוכה, בכל המועד עסוקים לפעמים, אבל בשבת בדרך כלל יש יותר נחת. השילוב בין שבת לסוכות מאפשר להשתחרר מכל מה שמעיק עלינו, לפתוח את הלב שלנו ולהגיע לשמחה עמוקה ואמיתית. הזדמנות אחרונה לפני סוף החג, שאם ננצל אותה, היא תוכל ללוות אותנו גם אחרי החגים. שבת שלום וחג שמח.